שלום למי ששופע, חבר'ה תקשיבו, פה יש לנו תפוח, ובחלק הזה יש לו את הגיבול, שהגיבול מחובר לעץ, ודרך הגיבול התפוח מקבל את כל מה שהוא צריך כדי לצמוח ולגדול. אוקיי, אז מה זה מזכיר לנו בדיוק? את חבל הטבור שלנו. כמו שלנו בדיוק היה חבל טבור וקיבלנו דרכו את כל מה שאנחנו צריכים כדי לגדול ולהתפתח, אז הגיבול הוא חבל הטבור של התפוח. מה שאומר לנו שהשקע שיש פה זה הפופיק של התפוח, חבר'ה. זה פופיק של תפוח, אוקיי? עכשיו אני יכול להראות לכם תפוחה שנגיד עשתה עגיל בטבור. זה תפוח עם עגיל בטבור, חבר'ה, אתם מבינים? עכשיו אם אני אקח את התפוח הזה ואני אוריד לו את הגיבול, כי כבר אין לו בו שימוש, אתם מבינים? הוא כבר תפוח שנולד. הוא כבר לא צריך את הגיבול, כמו שאנחנו לא מסתובבים עם חבל הטבור שלנו. הורדתי לו את חבל הטבור, ועכשיו אני בעצם מנקה לו את הפופיק. חבר'ה, וברגע שאנחנו עושים דבר כזה, מה אנחנו עושים פה? אנחנו בעצם מטפחים תפוח. הוא תפוח מטופח עכשיו, כי הוא דואג להיגיינת הפופיק שלו. אתם מבינים, חבר'ה? אבל זה לטפח תפוח בטית. מה שאני רוצה לשאול אתכם, זה איך אפשר לטפח תפוח בתף. אני כבר יודע את התשובה, ומעניין אותי לאן הדמיון שלכם לוקח אתכם, על איך אפשר לטפח תפוח. ואם זה מעניין אתכם, אז אני גם אעשה סרטון על מה זה החלק הזה של התפוח. זה פופיק, אבל פה זה כבר לסרטון אחר.